שלום. בסרטון השני הזה נראה את ההיסטוריה המרתקת של הנצרות וכיצד התורה היהודית עושה אותנו כל כך שונים מהקתולים ומהכנסיות הנוצריות שאינן הולכות באור אלוהים. בסרטון הראשון הצגתי את ישבעה כמשיח. יהודי תלמידיו היו יהודים. וגם הזכרתי כמה נבואות על המשיח שהתגשמו בשוב, כמו כן כמובן. ישנן נבואות נוספות, כמו למשל, ישו נכנס ירושלים רכוב על חמור וההמון סומך בקול רם. הוא נמחץ בגלל פשענו. האם אלוהים באמת דחה את עמו בגלל שהם באמת הרגו את בנו? בשום אופן לא. למרות שישראל לחלוטין דחתה את בנו, אלוהים לא דחה אותם. ישראל מעדה ונפלה, אבל זה כמובן לא הופך את זה לבלתי אפשרי עבורם לקום שוב, בסופו של דבר. ישעיהו אומר שאף על פי שמספר ישראל יהיה ככל הים, רק שארית תנצל. בכלל ההיסטוריה, ירושלים הרגה הנביאים ואלו שנשלחו עליהם. רק שארית מהיהודים, היום, תקבל את אור הבשורה, הבשורות הטובות של הישועה, בישוע, המשיח. השארתי לך, בקישור הזה, את הברית החדשה. אני ממליץ במיוחד על בשורת מקאי, שנכתבה לאנשים בעלי חשיבה יהודית. אחרי 4 הבשורות, יש לנו את מעשה השליחים. מה קרה מיד לאחר שישו מת בפסח? לקום לתחייה בחג הביקורים ולחזור אל האב ולשלוח את רוח הקודש. שלא בדיוק ביום חג השבועות. רוח הקודש הקדושה הזו מוזכרת גם בישעיהו, בקומראן. מדובר באישיות האלוהית השלישית שאיתה עם האב והבן בבריאה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והרוח ריחפה על פני המים. זו רוח הקודש. כמו כן, ויאמר אלוהים יהי אור. ויאמר אלוהים הוא המילה הפועל בין האלוהים. אנו רואים אלוהים ב3 דמויות ב3 הפסוקים הראשונים של התנ"ך, עוד על כך בקישור הזה. כאן. רוב ספר מעשה השליחים מספר על שליחותו של פאולוס. הוא היה חבר בסנהדרין, אך כמובן קיבל את המשיח. מאז, הוא כמובן רצה לעזור לאחיו היהודים להשיג הבנה ברורה של מסר הבשורה. הוא אומר, מיד בספר הבא שנקרא רומים, מכתב לנוצרים ברומא, במשיח אני אומר את האמת, אינני משקר, שיש לי עצב גדול וכאב מתמשך בלבי מאהבת החי, שהם קרובי לפי הבשר, שהם ישראלים, שלהם האימוץ של הבנים, הכבוד והבריתות והתורה והפולחן וההבטחות. כמו כן, באמת, באופן מתמשך, באופן מיוחד. שלהם האבות ומהם המשיח לפי הבשר, שהוא מעל כולם, אלוהים מבורך לעד. אומן, היהודים המשיכו להיות העם הנבחר והמיוחד של אלוהים, דרכו הוא התכוון לברך את כל האנושות. אכן. לאחר רומים, הספרים הבאים הם מכתבים שונים שנכתבו על ידי פאולוס או שליחים אחרים. האיגרת אל העברים מציגה את ישו כהגשמת הטקס או כהן הגדול במקדש השמימי, המתווך עבורנו באופן כללי. בסוף יש לנו ספר מיוחד, הוא נקרא התגלות, חזון יוחנן. ספר דניאל הוא נבואי. הספר הזה התגלות מתחיל עם ישו. זה דומה לישות שהופיעה לדניאל. אנו מודים ליהודים על ששמרו את ספר דניאל, כי בפרק 2 יש לנו את רצף הממלכות שישלטו בעולם, כמובן. בבל, בידי פרס, יוון, רומא וממלכה מחולקת. הפרק השביעי מציג את אותה רצף, אך בדמות בעלי חיים, למשל. העלייה מייצג את בבל, הדוב את מדי פרס,
הנמר את יוון, והחיה הנוראה את רומא. כמו למשל. הסיפור אומר שאחד מקרני החיה הנוראה הזו ינהל מלחמה נגד הקדושים וישנה את הזמנים ואת החוק. ראש הכנסייה הנוצרית ברומא החל לקחת לעצמו סמכויות זמניות יותר ויותר והתחיל לרדוף את המאמינים. הוא העז לשנות את שמירת השבת ליום ראשון, וקרא ליום הראשון בשבוע יום האדון, כדי להדגיש את חשיבותו. הוא גם הסיר את הדיבר השני וחילק את הדיבר העשירי לשניים. הוא שינה את הלוח השנה, שינה את הזמנים ואת החוק. האישה שהייתה פעם בתולה, טהורה, הפכה לזונה. ומי שלא הסכים עם זה, רומא רדפה במשך זמן, 2 זמנים וחצי זמן. כמובן. בסך הכל, 3.5 תקופות או 42 חודשים או גם 1260 ימים או שנים. בספר ההתגלות, זה בדיוק התקופה שבה אם אלוהים נרדף על ידי הדרקון, השטן. בהתגלות ממשיך ואומר, וניתנו לאישה הטהורה 2 כנפיים של נשר גדול כדי שתעוף למדבר, למקומה הבטוח ובטוח. שם היא נתמכת לזמן, 2.5 זמן. האישה הטהורה הזו היא עם אלוהים שלא הושחת על ידי הדוקטרינות והשינוי בחוק. אולי. הדרקון לא הצליח להשמיד את השארית, הנאמנים, והופיעה תנועת הרפורמציה בסביבות שנות ה-1500. שמעת על מרטין לותר ורפורמטורים אחרים. אז הופיעו הלותרנים, הקלוויניסטים, והאנשים הלכו והתרבו, אבל גם ביניהם היו שאריות שלקחו את זה ברצינות רבה, כמו הפוריטנים, למשל, הבינותים. בצפון אמריקה, קבוצה מילריטים חקרה את ספר דניאל. אבל, מאוחר יותר, הם גילו מחדש את שמירת השבת היהודית. בסוף התגלות 12, נאמר שהשטן כעס על שארית זו, השומרים את מצוות אלוהים ויש להם את עדות ישו. שם בדניאלז'ה, הקרן עושה מלחמה בקדושים במשך 3.5 זמנים ופותחת את פיה בחוצפה רבה. כמו כן. אותו הדבר עושה החיה בפרק הבא בהתגלות, כמו כן. לא התגלות 12, אלא עכשיו 13. פותח פיו בגדופין נגד אלוהים. וניתן לא לעשות מלחמה בקדושים ולנצחם, וניתן לו כוח על כל שבט ולשון וגוי. נבואה זו, שהיא כמעט זהה לתיאור הקרן הקטנה בדניאל 7, מתייחסת ללא ספק לאפיפיורות. הקרן הקטנה של דניאל 7-8, והחיה הזו הדומה לנמר, הם אותו הדבר, הכיוון של הכנסייה הקתולית האפוסטולית הרומית. ניתן לו כוח להמשיך במשך 42 חודשים. והנביא אומר, ראיתי אחת מראשיו כפצועה למוות. 42 החודשים הם אותו דבר כמו זמנים וחצי זמן. תקופה זו זמן 2 זמנים חצי זמן 1260 ימים היא התקופה שבה האפיפיורי היה אמור לדכא את עם אלוהים. תקופה זו החלה עם עליונות האפיפיורות בשנת 538 והסתיימה בשנת 1798. במקרה זה, האפיפיור נכלא על ידי הצבא הצרפתי והכוח האפיפיורי קיבל פצע מוות, ובכך התגשמה הנבואה, אם מישהו לוקח בשבי, בשבי ילך. בנקודה זו, בהתגלות יג, מוצג סמל נוסף. אומר הנביא, ראיתי עולה מן הארץ חיה אחרת ולה 2 קרניים דומות לאלה של כבש. גם המראה של החיה הזו וגם הדרך שבה היא הופיעה מצביעים על כך שהאומה שלי מייצגת שונה משתי האומות שהוצגו תחת הסמלים הקודמים, כמובן. הממלכות הגדולות ששלטו בעולם הוצגו לנביא דניאל כחיות שעלו כאשר 4 רוחות השמיים הלעידו את הים הגדול. כמו כן,
כמו כן. מה המשמעות של רוחות בנבואה? ובכן, כתבי התנ"ך מסבירים, למשל, בישעיהו, אוי לרעש של עמים רבים הרועשים כמו רעש הימים. התהילים אומרים שיש רעש מהימים, רעש מגליהם ומהומה מהעמים. אבל מראה קרניים דומות לאלה של כבש עולה מהאדמה ולא מהימים. אז, במקום להפיל מעצמות אחרות כדי להתבסס, הכוח הזה עולה בשטח שלא היה מיושב קודם לכם, וגדל בהדרגה ובשלום. אז זה לא יכול היה להופיע בין הלאומים המאוכלסים והסוערים של העולם הישן. הים הסוער הזה של עמים והמונים ואומות ולשונות. אני שואל, איזו אומה בעולם החדש נחשבה ב-1798 כעולה לשלטון, מציגה סימנים של כוח וגדולה ומושכת את תשומת לב העולם. היישום של הסמל מקבל רק אומה אחת, ארצות הברית של אמריקה, שהיא כיום האימפריה הגדולה ביותר בעולם כולו, אכן. והיו לו שני קרניים דומות מאוד לאלו של כבש, אכן. הקרניים הדומות לאלו של הסן מצביעות על נעורים, תמימות ועדינות, מה שמייצג באופן הולם את אופיים של ארצות הברית בתקופה המוקדמת הזו, כגון, במיוחד. רבים מהגולים הנוצרים והיהודים שברחו לצפון אמריקה חיפשו מקלט מפני דיכוי ואי סובלנות. הייתה הרבה חירות אזרחית ודתית, במיוחד במדינות הצפון. החוקה האמריקאית מבטיחה לעם את הזכות למשול בעצמו, ללא התערבות חיצונית, וקובעת שנציגים שנבחרו על ידי הצבעת העם יחוקקו וינהלו את החוקים בצורה הוגנת. ניתנה גם חירות האמונה הדתית, וכל אדם רשאי לעבוד את אלוהים באופן חופשי לפי מצפונו. לכן, רפובליקניזם ופרוטסטנטיות הפכו לעקרונות היסוד המרכזיים של האומה. לכן, שני קרניים, פרוטסטנטיות ורפובליקניזם, העם בוחר, לא עוד מונרכיה כמו בעולם הישן. זהו סוד כוחו הגדול ושגשוגו הרב. אבל הטקסט ממשיך ואומר בצורה ברורה, ודיבר כמו דרכון אימתני, אז הנבואה אומרת שכוח זה יתדרדר בסופו של דבר לרמה הנמוכה של החיות הקודמות. אומר שהחיה השנייה מרוממת את הראשונה ארצות הברית ניהלה מלחמות רבות בעולם שמעדיפות את הקתוליות. לדוגמה, ראה את השותפות בין רייגן לוותיקן בהאצת נפילת הקומוניזם או במלחמת וייטנאם. הם מינו נשיא קתולי מאוד ורדפו את אלה שלא היו מאמינים באמונה זו. גם הכנסיות הנוצריות הפרוטסטנטיות בארצות הברית החלו לאהוב את העולם יותר מאשר את אלוהים והתחילו להתקלקל ואפילו ליצור בריתות עם הכנסייה הזונה האם, כגון. הפכו לבנות זונות. המילה בבל באה מבבל, ומשמעותה שיכולה להיות כמו בלבול. וזה חל על תאגידים אלה. כולם טוענים כי הם שואבים את תורתם מהכתובים הקדושים, אך עם זאת, הם מחולקים לכמעט אין ספור כתות עם אמונות ותיאוריות סותרות מאוד. כמעט. כי אחד בוחר מהכתובים את מה שנראה לו, מה שנוחה, ומסיר את מה שלא. כמו כן, אז בבבל יש בלבול. אני אשאיר בדף הזה ספר נוסף מאת אלן ג'י וייט על ההיסטוריה של הנצרות, ימי הביניים, הרפורמציה וכיצד המסר החשוב מאוד של השבת שוחזר. כמו כן, בסופו דבר הספר הזה מכיל נבואות מפתיעות על עתידנו, חלקן כבר התגשמו. המסר של המלאך הראשון בהתגלות 14, שראינו בסרטון האחרון, הוכרז על ידי רבים מהאדוונטיסטים שגילו מחדש את השבת בשנות ה-1840. המסר אומר, עבדו את מי שעשה את השמיים, הארץ והים ומקורות המים, כגון. זה מתייחס לדיבר הרביעי, לדיבר השבת, עבדו את מי שעשה. לאחר מכן מופיע מלאך אחר ואומר, נפלה,
נפלה בבל, העיר הגדולה ההיא שנתנה לכל העמים לשתות מיין זעמה של זנותה. כדי. האם אתה מבין שכל האומות שותות מאותו מקור ומונחות על ידי כוח מרכזי? כמובן. המגפה הראתה זאת ראה את התגובה הדומה שהייתה בכל מדינה בעולם כולו. למרות מראה רב קוטבי של שבירת ההגמוניה האמריקאית והתקדמות, אנו למעשה בתקופה הכי חד קוטבית בהיסטוריה של כדור הארץ. הקומפלקס הטכנולוגי-פיננסי של ארצות הברית מבצע את האג'נדה השטנית שמגיעה מרומא באופן מוחלט ובמיוחד. פרק נוסף בספר דניאל, פרק מציג את התאש, יוון, תוקף ומנצח את האייל, מדי פרס. וקרנו של התיש נשברה, ובמקומה צמחו 4 קרניים ל4 רוחות השמיים, שהם 4 הגנרלים שבאו אחרי אלכסנדר הגדול והנודע וגדלו ל4 רוחות השמיים. מאחד מ4 הרוחות של הארץ, לא קרניים, אלא רוחות, עלתה הקרן הקטנה הזאת שהתגדלה והפילה את האמת ארצה. הקרן הקטנה מאוד. והפסוק 24 אומר, גדול יהיה כוחו העצום והמרשים, אך לא בגלל כוחו שלו. כלומר, הוותיקן השתמש ומשתמש בזרוע הצבאית של ישות אחרת, במקרה זה, ארצות הברית. ולאשר זאת, חזון יוחנן 17 מראה שזו האישה, כלומר הכנסייה, הזונה שרוכבת על החיה, הכוח האזרחי, האומות, כמובן. כמובן. היום כל הממשלות של המדינות מתחברות יותר ויותר עם האפיפיורות. שמת לב. עם בבל, אותה עיר רוחנית גדולה. כל המדינות שותות, במידה זו או אחרת, מהיין שלה. כמוכם. לסיום, אני אראה כאן באופן ברור ומפורט כיצד בדיוק היין של הזונה ניתן לאומות ולדתות רבות המתנגדות לאמונה היהודית נוצרית. כדי שתדע אחת ולתמיד, נפלת מחסד אלוהים. נפלה בבל, העיר הגדולה ההיא שנתנה לכל האומות לשתות מיין זעם זנותה, ועתה היא חרבה. כמה אלמנטים דוקטרינריים. אלוהים רוצה שכולנו נגיע להכרת האמת המלאה כדי. ישוע המשיח אמר, ותדעו את האמת והאמת תשחרר אתכם. גרסת התנ"ך, הגרסאות המודרניות של הברית החדשה, של החברות הביבליות, גם הן מתדרדרות. יין בבל, טקסטים סינאיתיים, טקסטים ותיקניים. חפש גרסה בשפתך שהיא נאמנה יותר למה שנקרא טקסטוס רצפטוס. לדוגמה, אלה שמופיעות כאן על המסך שלך, בשפתך. בשל גרסאותיהם המזויפות, יין הדוקטרינה השקרית מופץ לכל העולם לאנשים תמימים, כגון. כמוכם. לדוגמה בפריטים הדוקטרינריים הבאים שאני אזכיר עכשיו. הראשון האנושיות של המשיח. ישו היה אנושי לחלוטין כמונו, גם נקרא בן האדם, כפי שמופיע בדניאל, וזה היה המונח שישו השתמש בו הכי הרבה לתיאור עצמו. כלומר, הוא התנסה בכל כמו שאנחנו. הוא היה אדם שני. הבשר גם כמובן קרא לא לחטוא, אבל הוא כמובן עמד בפיתוי וניצח. האנטיקריסט רומא מלמד שישו לא בא בבשר באמת, במלוא מובן המילה. הייתה לו יתרון מסוים עלינו. בבל מלמדת שהוא היה מעל האנושות. אמו של ישו עצמה כבר הייתה אמורה להיוולד ללא רבב של חטא, מה שנוגד את הטען. רומים אומר שכולם חטאו, חוץ משו. הוא היה ללא חטא והכל ניסה שוב, אבל ללא חטא. לפי רומא, ישו היה מעמיד פנים שיש לו פיתויים, אבל לא. הוא אכן חש את עוצמת התשוקה האנושית, אך לא נטמע, לא יקחלך. היו לו פיתויים אמיתיים של האנושות, באמת.
באופן היפותטי, אם סבתו של ישו הייתה אוהבת אלכוהול, ישו היה נתקל בפיתוי חזק יותר להסתכל גם כן, באופן כללי. לכן הוא מראה את השושלת מיד בהתחלה במתי. בן האדם ניצח ולא חטא אף פעם, כי בילדותו רוח הקודש הגנה עליו. הוא אכל דבש וחמאה עד שידע להבחין בין טוב לרע, או אפילו יותר. וישוע דבק באביו בחייו הבוגרים, כל כך קרוב שהיה לו חיים מנצחים כמו שגם אנחנו הבוגרים יכולים להיות, בחסד אלוהים. במילים אחרות, לדעת שישוע היו את אותם הכלים כמו לנו, מעודד אותנו לנצח כמו שהוא ניצח. הוא נותן לנו כוח להפסיק לחטוא. האם אלו לא חדשות טובות? ישוע מציל אותנו מחטאינו, זו הבשורה הנצחית. אגב, ההגדרה היחידה של חטא היא עבירה על החוק, החטא. בבל מלמדת שזה טבעי שנחטא. מספיק ללכת להתוודות אצל הכומר, הסמכות, אבל אנחנו לא יכולים להתוודות בפני אדם בן תמותה כמוני. אלא לאלוהים ולבקש כוחות נוספים לשמור עלינו מלמעוד ולהיכשל. אלוהים הוא נאמן מאוד, ולא יאפשר לנו שנתפתה מעל מה שנוכל לשאת. הנביא ישעיהו מדבר על גלימת הצדק, וזוהי אחת מעמודי האמונה שלנו. אברהם גם האמין, וזה נחשב לא לצדקה. אם ניכשל, לאחר חרטה והתוודות על החטא הזה, נוכל להיות בטוחים שנמחה לנו, גם אם אינני מרגיש רגש כלשהו המוכיח שאלוהים סלח לי. לכן, צדק באמונה. לאחר חרטה והתוודות, אם אני מאמין, הצדק של המשיח ניתן לנו כמתנה, כמו גלימה לבנה, ולפני האב זה כאילו מעולם לא חטאתי. לוותר גילה מחדש את המסר הזה, וזה היה מאוד יקר לו, כי זה היה ההפך המוחלט ממה שלמד כשהיה נזיר בבבל. כמעט. באמת. בנושא הצדק על ידי האמונה, גם אלוהים השתמש בג'ון סובווגנר, שני השליחים האלה, החל משנת 1888, כדי להכריז על המסר הזה ולהכין עם לבואו של המשיח. ההנהגה של הכנסייה האדוונטיסטית דחתה את המסר הזה, ולמרות שבהמשך הכירה בו באופן אינטלקטואלי, מצערנו. לא ישמה אותו, לא חזרה בתשובה ולא הונתה במרד הזה. באופן כללי, העם ששומר את מצוות אלוהים ואת אמונת ישו לא הלך באור ובואו של המשיח לא רועץ, אלא נדחה. כגון בנושא הבריאות, לאחר המבול, אלוהים התיר לאנשים לאכול בשר כי עדיין לא היו ירקבות, לדוגמה. אבל היה צריך לנקז את כל הדם, כמו שעושים הילודים, כשר, כמו שאומרת התורה, מה שלצערי כמעט אף נוצרי לא עושה. הם אוכלים את הבשר עם דם, שזה חטא. אבל לפני המבול בני אלוהים לא אכלו בשר. לעקוב אחרי התוכנית האידיאלית המתוארת בבראשית. לכן, אנו ניזונים מירקבות, כשאפשר, בהרצחה. בקש מאלוהים והוא ייתן אפשרויות. אנחנו גם לא אוכלים גבינה, הפלסטיק שמרכיב מחלב. אף גרם גבינה לא צריך להיכנס לקיבה שלנו. לא תשחור, לא קפה, קקרו או שוקולד. אנחנו גם לא מחדירים וירוסים מאדם אחר לגופנו. גופנו הוא מקדש רוח הקודש. אז בבל היא שנותנת אינה נוזלה לכל האומות בצורות שונות. מייצגת את תורתה וכיצד היא שותה יין מקולקל, אלכוהולי, האיור הוא מדויק מאוד. אנחנו לא שותים שום דבר עם אלכוהול, בחסד אלוהים. לבוש. הגבר לא צריך ללבוש מכנסיים קצרים או בגדים צמודים כדי להראות את שריריו. הזקן הוא מה שמבדיל אותו מהאישה.
תהילים אומר אני מהלל אותך אלוהים כי בצורה נפלאה יצרת אותי. אלוהים לא עשה טעות ביצירת שיער הפנים של האדם, כמובן. אם כן, גם ספר ויקרא מצווה. בעת התפילה, ראשו של האיש צריך להיות גלוי, ללא כיפה. כי מה שקורה לא הופיע בתקופה המקראית השליח פאולוס אומר שהאדם כבוד אלוהים, ולכן הוא לא צריך לכסות את עצמו כשהוא מתקרב אליו בתפילה. האישה צריכה ללבוש חצאית ארוכה כפי שעושות הנשים היהודיות הדתיות. האישה צריכה להשתדל להבדיל את עצמה מהגבר ככל האפשר ולכסות את ראשה עם טיג'ל. היא גם לא צריכה ללבוש מחשוף, איפור, תכשיטים, עגילים, צמידים או שרשרות. זו הזונה בבל, שרוצה להציג את גופה. נפלה בבל. מוזיקה. אנחנו לא שומעים מוזיקה עם תופים או דרבוקה. אנו מסירים חוסר הרמוניה או קצבים שמשפיעים על הנפש שלנו, כי הם פועלים כמו סמים על מערכת העצבים. המוזיקה צריכה להיות רגועה, רכה והרמונית. אפשר להיות שמח אבל ביראת כבוד ולא בסגנון חושני ועולמי. תופים רבים מגיעים גם מהפגניזם. למרבה הצער, הרבה שירים נוצריים כוללים מוזיקה סוערת שמקורה בפגניזם. זה בבל. בבל פירושו בלבול. לא אלוהים הוא אלוהים של שלום נהר שזרמיו משמחים את עיר אלוהים. ירגעו ודעו כי אני אלוהים. הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות הוא לשיר את דבר אלוהים. חינוך. שהילד יקבל חינוך בבית על ידי ההורים. לא שלחנו את ביתנו לבית הספר. עד גיל 8 לבנות ו10 לבנים. כמו כן, כדאי להימנע מלתת חינוך פורמלי עם ספרים, כי המוח של הילד עדיין לא בשל לכך. הילד שעושה שטויות צריך להיענש במקל פיזי, עם תפילה. ורוח עדינה, כמו למשל. אם העבירה קלה יותר, ניתן להשתמש באמצעים קלים יותר, כמו נזיפות או שאלת זכויות, אך האשם לעולם לא צריך להיות מזוכה. כך גם אלוהים עושה איתנו, לא מזכה את האשם. נראה שבבל נעה באופן עקבי ובינלאומי, ככל הנראה. בכיוון של התנגדות לעונשים גופניים, ככל הנראה. נערכות יחסים. עד גיל 20, הצעיר באמת אינו מוכן להחלטות חשובות כמו למשל עם מי הוא יבלה את שארית חייו. באופן כללי, לא צריכה להיות כל אינטימיות גופנית עד הנישואין. לגבי נישואים, אין לקיים יחסי מין בשבת שמתחילה בשקיעת החמה ביום שישי. האדון כמובן אינו סובל כל איחוד רגשי בין אנשים מאותו מין או כל סטייה אחרת נגד הטבע, שהיא תועבה. בעבודות בריאות הקולות פרטיות, גבר מטפל בגבר, אישה מטפלת באישה. אותו הדבר חל על ייעוץ משפחתי, כגון חיים בכפר רהיט שאנחנו כאן בתוך הטבע. עזבנו את העיר ב-2015 וזה היה טוב ברוך השם. עלינו לעבור לאזורים הקפואים, לא לגור בעיר, אלא בכפר, שם נוכל להיות רחוקים מהתערבות האויבים. הבונה הראשון של עיר היה קין, אבל השושלת של שתגרה בהרים. כמו כן, ישוע, גם אהב לישון ביערות וללמד בטבע. יוחנן המטביל הטיף במדבר. גם חשוב שזה יהיה רחוק מהחוף ורצוי באזור שאינו רגיש לשיטפונות, אלא בהרים, עם מעיין, כמובן, בהחלט, ללא ספק. עלינו לשאוף ככל האפשר להיות עצמאיים במזון, על ידי גידול מה שאנו אוכלים. כאן יש לנו מטע בננות גדול מאוד מאוד ועבורי זה ניקיון נפשי לעבוד בטבע הפתוח,
האוויר הצח ולהיות בקשר עם אלוהים בזמן שאני מקשיב לשירת ישעיהו הנפלאה. באותו זמן, אנחנו לא צריכים להיות אנוכיים ולהתבודד בבועה, אלא לעזור לאחרים, לבקר בערים או באופן וירטואלי, וללמד את דרך האמת. בבל מיוצגת על ידי עיר גדולה ואנו חייבים לצאת ממנה. מגדל בבל נפל והמגדלים יפלו על ראשי אלו שלא נענים לקריאה האלוהית. כמו כן, תחרות. אין לעסוק בספורט תחרותי כמו כדורגל, ולא לבזבז זמן על שעשועים חסרי תועלת. הן מעודות אנוכיות, למאות, יריבות ובטלה. כגון הגוף צריך פעילות גופנית. בחר פעילות מועילה כמו גינון. חקלאות הליכה. חקלאי ובסוף היום אני מאוד עייף. אני מתמתח ויש לי שינה טובה. אני אוהב לרוץ כשאני צריך לעבור כמה ימים בלי פעילות גופנית אחרת. סרטים. עלינו לדחות כל דרמטיזציה, הצגה תיאטרלית, בין אם חיה או מצולמת. סרטים לא צריכים להצפות. התנ"ך אומר, כל משהו אמת, בזה תחשבו. בחירות, הנושאים הפוליטיים צריכים להיקבר. ימין מול שמאל, מאיזה צד אתה, כל זה צריך להינטש. העולמיים חושבים כך מולדתנו אינה כאן. זוכר את אברהם. הוא נקרא למולדת אחרת טובה יותר, כנען. אם נקראים לבחור מישהו, עלינו כן למלא את חובתנו האזרחית, אך להצביע בפתק לבן או פסול, כי אחרת אנו למעשה, באופן כללי, נותנים ייפוי כוח, אישור לשליט שבחרנו לפעול במקומנו, באינטרס שלנו, ונשתתף במעשיו השגויים ובעונשים. זה מאוד רציני. לגבי הפולחן, המצב לתפילה, עלינו תמיד לכרוע ברך ולהרים את הידיים כדי להתפלל, הן בפולחן הפרטי והן בפולחן הציבורי, כדי להראות כבוד. הברית הישנה מראה זאת בבירור. לדוגמה, שלמה קרא ברך, השתחווה, ובמקרים אחרים גם. אליהו הרים את ידיו, אבל אנחנו יכולים להרים תפילה לאלוהים גם במהלך היום. איך נפגשנו? למה אנחנו לא בטקס רשמי כרגע? בבל מלמדת את האנשים לכרוע ברך בפני אדם, ובכך מזלזלת באלוהים. רק אלוהים ראוי למעמד הזה. תפקיד האישה לא צריכה למלא תפקיד מנהיגות בכנסייה. בקהל, בתפקיד של זקנה, או רועה, או רבנית, שזה תפקיד בלעדי של הגבר. איננו רואים אף כהנת אישה בתנ"ך, אולי. רק כהנים. בבל רוצה לגרום לבלבול רב מאוד בין המינים השונים ומקדמת את הפמיניזם. מעשר, מלאכי מלמד שעלינו להחזיר את המעשר מכל ההכנסה שלנו, כלומר 10% לעבודת אלוהים. אנחנו יכולים לתרום ממש בקהילה למיסיונר אחר, או אפילו לקנות ספרים כגון כדי להפיץ את מסר הישועה. בספר ויקרא, הם מלמד אותנו שעלינו לתת גם מעשר שני למטרות צדקה, לעזור לעניים ולנזקקים. במלאכי הוא מראה לנו את חשיבות התרומות גם באופן שיטתי. התרומות שנדרשו מהעברים למטרות דתיות וצדקה הגיעו לרבע מלא מהכנסותיהם, כגון. מס כזה כבד מאוד אפשר היה לחשוב שבאמת יביא אותם לעוני, אך לא, להפך, שמירה נאמנה מאוד מאוד על החוקים הללו הייתה אחת מהתנאים החשובים ביותר לשגשוגם. היהודים, באופן כללי, נחשבים למצליחים, כי הם מקיימים את חוקי הבורא. יהלל אלוהים על חוקיו הצודקים והטובים, המלמדים אותנו נדיבות והולכים נגד האנוכיות הטבעית של האדם.
כל זה הרוצה לפעול בי. הוא נוטל לי את הרצון, המוטיבציה, הרצון ואת העשייה, הביצוע. כגון נפרוש את מפרש האמונה. נפסיק לחתור בכוחות עצמנו. נתפלל לאלוהים. ונבקש ממנו כוח שינשוב ויוביל אותנו לציות. המשיח אומר נאמן עד המוות. דני אתן לך את כתר החיים. דבל נפלה. נלך לעבר המולדת השמימית. בסרטון הבא והאחרון בסדרה זו, נראה את הנבואות על מה שהאנטיכריסט מתכנן בעימות הסופי של העולם הזה. מה עוד אומר ספר ההתגלות? כיצד לנצח את הכוח הזה ולקבל את אותה הצלה במצחנו, עליו מדבר הנביא יחזקאל. מראה על חג הסוכות, האיחוד של אפרים עם יהודה, בו שדוד ומלכותו של ישוע המשיח, בן אלוהים, כדי יהווה יברכך וישמרך. יהווה יאר פניו אליך ויחונך. יהווה ישא פניו אליך וישן לך שלום. בקר בדף זה כדי לראות את כל החומר שהכנתי עבורך והרהר היטב בדפים אלו, כי האותיות הקדושות הללו יהפכו אותך לחכם גדול מאוד לישועה.